תפסיקו לצלם ב-4K ולחשוב שהאיכות של הסרטונים שלכם תהיה טובה יותר. בטח אם אתם רוצים להעלות את זה לטיקטוק. וואלה, אני רואה מלא מדריכים שמלמדים לשנות את האיכות ל-4K, 60fps. פתחו את האטום. אז לא, בוא נעשה סדר. קודם כל, 60fps זה ממש לא מדד לאיכות הסרטון, אלא בסך הכל כמות הפריימים שיש לכם בכל שנייה של וידאו. אם אין לכם תוכניות לעשות slow motion, חבל על הזיכרון שלכם, ביי. עכשיו, נכון, 4K זה איכות גבוהה יותר מ-HD, אין ספק. אבל הרשתות לא יודעות לשדר באיכות הזאת, זה לא רלוונטי לנו. ומה שהן עושות בפועל זה פשוט לכווץ את הקובץ, ועל הדרך גם לחרבש לו את האיכות. במקום זה, פשוט תצלמו על HD, תעזרו לטיקטוק לעכל את הסרטון בצורה טובה יותר, וככה תקבלו את האיכות של הסרטון ברשתות פחות או יותר באותה איכות שצילמתם. וזו הסיבה שאני ממליץ ש...